שלום לכם. היום אני רוצה לעבוד איתכם כהמשך לסרטון הקודם שלי, בו דיברתי על 25 משפטים עבור התייר הישראלי. אז היום אני רוצה דווקא לעבוד 10 דברים שאסור לכם לעשות פה בדרום קוריאה. אז בואו נתחיל. חלק מהדברים שאני עכשיו הולך לתאר זה דברים שאני גם טעיתי בהם בזמן שגרתי כאן בדרום קוריאה, אז רק תיקחו את זה לתשומת לבכם. אני חוויתי דברים לא נעימים כשעשיתי את הדברים הללו. קודם כל, כשאתם קוראים לבן אדם, אסור לכם לעשות את הדבר הבא. היי. בארץ נהוג מאוד להשתמש בידיים כשאתם קוראים לבן אדם, אבל בדרום קוריאה מסתבר שהתנועות האלה זה כלפי חיות. אז אם אתם עדיין רוצים להשתמש ביד, אז אתם חייבים לעשות את הדבר הבא. היי. אבל גם את זה, אל תשתמשו כלפי אנשים שאתם לא כל כך קרובים אליהם, כי זה נהוג לעשות, מסתבר, רק לילדים שהם קטנים מכם. בואו נאמר שאתם נמצאים בארוחה, ויש לכם קערת אורז ככה, טעימה מאוד, ואכלתם, סעדתם, ואתם מלאים, ואתם רוצים להניח את המקלות, אבל אל תעשו את זה, אוקיי? לתקוע את שתי המקלות ככה באורז מסמל מוות. אוקיי, מוות. זה מה שאתם רוצים לתאר כנראה בשולחן הזה. עוד דבר שלא נהוג לעשות בדרום קוריאה זה חפצים. אסור לכם לזרוק חפצים לאנשים שאתם רוצים להביא להם דברים. לא לזרוק מפתחות של רכבים לחברים, לא לזרוק עטים לפרופסורים או למרצים. לא מקובל, הם יביטו בכם כאילו שאתם חייזרים. אז איך מביאים משהו לקוריאני? פשוט מאוד, עם שתי הידיים. אל תעשו את זה, בבקשה. לא מקובל. לא מומלץ להביט לקוריאנים או קוריאניות בצורה הבאה. אוקיי? כי זה נראה כאילו אתם קוראים תיגר עליהם, אוקיי? אז קוריאנים יכולים להתעצבן מכך, אז עדיף שלא תעשו את המבטים הללו. בדרום קוריאה כשאתם פוגשים אנשים, לא נהוג לתת חיבוקים ולא נהוג לתת נשיקות, אז אין... כן? בטח שלא בין בנים וגם לא בנות. לחבק, לא, זה לא בתרבות שלנו. עדיף לכם רק ללחוץ את היד לבנים, לבנות קידה של 안녕하세요, וזה יספיק. כשאתם אומרים שלום בקוריאנית, אתם חייבים לכופף את הראש שלכם. אז הדבר הבא אסור לעשות. שלום. 안녕하세요, 안녕하세요, 안녕하세요. רק ככה. 안녕하세요, 안녕하세요. ועדיף כמה שיותר. 안녕하세요. כן, לימדתי אתכם לגבי סוגי הקידות בדרום קוריאה. בקוריאה מאוד מאוד לא נהוג לדבר כלפי מישהו שאתם לא מכירים בפנמל. תאר בעצם דיבור בין אנשים מאוד מאוד קרובים אחד לשני. אז אם אתם משתמשים למשל, במקום 감사해요, שזה תודה, 고마워, שזה פנמל, אוקיי? אז זה משהו שהוא לא פורמלי. אז הבן אדם שאתם משוחחים איתו יכול מאוד להיפגע מזה, ועדיף שלא תשתמשו בפנמל בדרום קוריאה. עוד שני דברים אחרונים שאני חושב שהם לא הכי רציניים, אבל עדיין מספיק חשובים כדי שאני אזכיר אותם. אחד זה שאתם הולכים לבקר בבית של קוריאני או קוריאנית, חבר, חברה, ידיד, ידידה, אז אתם חייבים לקחת איתכם דבר מה, כלומר מתנה. אז המתנה הזאת יכולה להיות נייר טואלט, או יכולה גם להיות סט כלי רחצה, וזה גם יכול להיות פירות וירקות. אלו המתנות שנהוג לקחת בדרום קוריאה, מסתבר, כשמבקרים בבתים של אנשים. אז אל תיקחו אף פעם בידיים ריקות. דבר אחרון זה לא נהוג לקנח את האף בזמן ארוחה. בקוריאה, לך לשירותים ותעשה את זה במקום שקט, אלא אם כן אתה יושב עם חברים, ולחברים לא אכפת מזה שתקנח את האף מול הצלחת שלהם. כן? אבל גם לנו זה לא נעים לראות מישהו... את זה בזמן הארוחה שאנחנו אוכלים, אז אני חושב שזה לא עניין תרבותי, אלא יותר עניין לימוסי אישי. טוב חברים, אז אני מקווה שתוכלו לזכור את 10 הדברים הללו, ואל תעשו את זה לעולם, פה בדרום קוריאה.